רבי חוניה פתר את הפסוק, ראיתי את העניין אשר נתן אלוהים לבני האדם לענות בו, כמו שאמר שלמה למעלה, ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים, ועניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. בנביאים ובכתובים כתוב, נתתי אל ליבי לדרוש ולעיין בדברי חוכמת התורה על כל הספרים שנעשו תחת השמיים, ולא מפי משה מסיני, שזה כן ניתן מהשמיים, אלא מפי שאר כל הנביאים והחכמים שהיו אחריו, שזהו עניין רע שנתן הקדוש ברוך הוא לבני האדם לענות בו. כלומר, אילו זכו ישראל, לא היו קוראים אלא חמישה חומשי תורה, חמישה ספרים בלבד, שכן אלמלא חטאו ישראל בארצם, מימות יהושע בן נון והלאה, לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה, בספר יהושע בלבד. זאת אומרת, אם ישראל לא היו חוטאים, היה נשאר להם רק החמישה חומשי תורה בספר יהושע, ולא היה ניתן להם נביאים וכתובים. למה? מפני שחלקה של ארץ ישראל הוא, ספר יהושע מספר את כל הנחלות, איך נחלקו, ואת השבח של ארץ ישראל, אז לכן צריך את זה. שעיקרן של שאר הנביאים לא היה אלא להוכיח את ישראל על עבירות שבידה, ואלמלא חטאו, לא צריכו לתוכחה, אז לא יצריך את הספרים. מלבד ספר יהושע, שם מפורשות העיירות שבארץ ישראל, והנחלות שנחלו, ולפיכך, אפילו אם לא היו חוטאים, היו צריכים את ספר יהושע, אז היה להם רק חמישה חומשי תורה וספר יהושע. אז זהו עניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. אגב שהוא מעיקרו עניין רע. למה זה נקרא עניין רע? שנכתבו נביאים וכתובים, זה עניין רע? הנה יש שם תוכחה ופורענות. אבל מכל מקום התנה היא שנתנה הקדוש ברוך הוא לישראל לקרות בה. כלומר, בכלום, וכי לחינם ניתנו להם ישראל דברי נביאים וכתובים, אלא שיהיו יגיעים בהם בתורה, ועושים מצוות וצדקות, כדי לקבל עליהם שכר טוב. כמו שרבנן אומרים, אף על פי כן לענות בו. מה זה לענות בו? כשישראל עמלים וקוראים, יש בזה עינוי הגוף, ובעניית כל, כשהם קוראים, אז בסוף כל הזכויות האלה עונים בהם עדות סנגוריה לפני הקדוש ברוך הוא, והם, על זה נאמר לענות בו. זאת אומרת, אתה תעלה למעלה, ויהיה לך מה לענות בו. שאלו אותך, מה עשית? למדתי. מה למדת? למדתי תורה, נביאים, כתובים. עכשיו אתה לא תבזבז את הזמן. יש לך מה לענות. אמנם אם לא היו חוטאים ישראל, לא היו צריכים בכלל את הספרים האלה, כי הם תוכחה, והם באו לעורר את הציבור אחרי שחטאו, ולהדריך אותם מה הדרך הנכונה. אבל, אחרי שהם כבר נכתבו, אז בכל אופן, למרות שיש בהם עניין רע, שזה התוכחות, יש גם עינוי הגוף, יש, אבל לפחות ילך לענות בו. תוכל לענות. ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים. זאת אומרת, חוץ מתורת משה רבנו, שהיא ניתנה בשמיים, אז אני בדקתי את כל הספרים, ותרתי בחוכמה בכל הספרים שמתחת השמיים, והוא עניין רע שנתן אלוהים, מידת הדין, לבני האדם לענות בו. ואז יוכלו
גם לענות שהם למדו בספרים האלה וגם השכילו וגם קיבלו תוכחה וגם חזרו בתשובה וגם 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 יהיה עינוי הגוף, עינוי הגוף. אז זה לענות מלשון לענות וגם לענות מלשון תשובה. שאלו אותך מה עשית? למדתי. מה למדת? תנ"ך, תורה, נביאים טוב. ואילו רבי אב הוא אמר, ראיתי את העניין אשר נתן אלוהים לבני האדם לענות בו, כמו שאמר שלמה המלך, ונתתי את ליבי לדרוש ולתור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים, הוא עניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. זה שיפוטה של תורה. זה יצר הרע של האדם שמסתרר עליו לשפוט ולמשול בו ולהשליט עליו תאוות ועצלויות ולהשכיח ממנו דברי תורה שלמד. שגם שאדם מתאווה לשמוע דברי תורה וגם אחרי שהוא שמע הוא תאב בהם שלא ישתקעו מליבו, מכל מקום הוא מושל בו ומביא עליו גם חולי ויסורים וחולשה וטרדות החיים, עד שהאדם לומד את התורה ושוכח. זה עניין רע. וכמו שאמרנו למעלה, אז מה זה לענות בו? כאשר רבנן דתמר, כמו שרבותינו בבבל אמרו, בשם רבי יצחק, בשם רבי יצחק שפה בארץ ישראל, ורבי טוביה, גם הוא אמר בשם רבי יצחק, לטובתו של אדם הוא לומד תורה ושוכח. שאילו האדם לומד תורה ולא שוכח, היה מתעסק בתורה 2 או 3 שנים, וחוזר מתעסק במלאכתו, ולא היה משגיע בה לעולם כל ימיו, כי הוא זוכר. ולא היה זוכה לשכר הטוב הניתן לעוסקיה ועמליה. אלא אתה, מתוך שאדם לומד תורה במשקח, אינו מזיז ואינו מזיע. מה זה אינו מזיז ואינו מזיע? אינו מזיז ואינו מזיע את עצמו מלעסוק ולעמול עוד ועוד ועוד בדברי תורה תמיד. ואז הוא זוכה לשכר העסק בא, והרי אפילו שזה עניין רע, אבל הוא טוב כדי לענות בו, להתענות ולעסוק בעניית הכל, שהזכות תענה בו סנגוריה ויענה לקדוש ברוך הוא שהוא למד כל הזמן, וזה יקבל שכר טוב על עמלו. אפילו זה עניין רע, בכל אופן לענות פה, יש לך תשובה, וגם עניית הכל. רואים פה, אז מה זה אינו מזיז ואינו מזיע? עצמו. מה זה אומר? הוא לא מפנה את עצמו מהתורה, נשאר ללמוד. מה זה לא מזיז? הוא הולך מהתורה, זז. ומה זה מזיע? מוזע שהוא גם זז. יפה מאוד, כל הכבוד, האיש דקדוקן. לא מזיז ולא מזיע, לא זז ולא זע את עצמו מן התורה. למה? הוא כל הזמן שוכח. אז לכן צריך 8 שעות לחזור על הדרשה. ואז יש לו לענות בו. זה הפטנט. הפטנט ששוכחים. אם לא שוכחים, לא חוזרים. לא חוזרים, אין עמל. אין עמל, אין שכר. אין שכר, שלום. אז תוך 3 שנים גמרת את כל התורה, אתה יודע, הכל בעל פה, זוכר את הכל. מה, אני אלמד עוד פעם את מה שאני יודע? יודע את זה ברור, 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 ברור. ברור, אין. למדתי ברור, יודע הכל, פיקס. כמו שהתורה יודעת, גם אני כבר יודע. עכשיו מה? מה אתה עושה עכשיו כל החיים? הולנד. אף אחד לא יבין את זה. אז הנה, יש לכם מקור עכשיו
למה אתם לא מבינים, לא זוכרים, למה? אז אומר פה, זה שיפוטה של תורה. רבי אבהו אמר, זה שיפוטה של תורה. כשאדם לומד תורה, הוא שכחה. ורבנן דתמן בשם רבי יצחק דהחה, ורבי טוביה בשם רבי יצחק לטובתו, אדם לומד תורה ושכח. שאילו היה אדם לומד תורה ולא שכח, היה מתעסק בתורה 2-3 שנים, החוזר מתעסק במלאכתו, לא היה משגיח בה. לעולם, כל ימיו. אלא מתוך שהאדם לומד תורה ומשכחה, אינו מזיז ואינו מזיע את עצמו דברי תורה. זה טוב ליהודים. ורבנן אמרין, זה שיפוטו של גזל. תדע שהוא כן, שהרי דורות הראשונים, על ידי שהיו עסוקים ושטופים בגזל, איך מדעת אמר מאיוב, גבולות ישיגו, עדר גזלו וירעו, ראה כי נמחו במים מן העולם. אבל שבט ראובן וגד, שהרחיקו עצמן מן הגזל, לפיכך נתן להם הקדוש ברוך הוא נחלה במקום שאין בו גזל, שנאמר והנה המקום מקום מקנה. וכן ממהיר 16 מיל על 16 מיל. אז שוב פירוש על הפסוק הזה שאמר שלמה המלך, ונתתי את ליבי לדרוש ולתור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים, הוא עניין רע. נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. מה זה אותו עניין הרע? שאמר שלמה, זה שיפוטו של גזל. כאשר אמר רבי יוחנן למעלה, שכן תדע שהוא כן, שאין לך עניין רע יותר מהעונש של גזל. ואנחנו אומרים, בנעילה, מה העיקר שם בנעילה? למען נחדל מעושק ידינו, שזה גזל, שהרי דורות הראשונים, שעד המבול, על ידי שהיו עסוקים ושטופים בגזל, כמו שכתוב בספר איוב, שהוא מפרש את רשעת דור המבול, ואומר עליהם כך, גבולות ישיגו. זאת אומרת, מה זה גבולות ישיגו? נכנסו לתוך גבול חבריהם, והשיגו את הגבול, עברו את הגבול. עדר גזלו וירעו, לקחו את העדר שלו, גזלו אותו ורועים אותו. חמור יתומים ינהגו, גם היתומים לקחו את החמור, יחבלו שור אלמנה, אפילו לא חסים על אלמנה, ולוקחים לה, חובלים לה את השור, יתו אביונים מדרך. מתוך שחטא הדור ההוא היה בכך, מראה מה היה לו, ועל ידו לכל זכר, כל הדורות שלפניו, נמחו במים מן העולם, כי על הגזל נחתם גזר דינם. ועל כן עבד זכרם, שלא כאשר בא על דורות חטאים של אחריהם. ובכן, רואה אתה שאין רעה כרעת הגזל, אבל שבט ראובן וגד, שהם הרחיקו את עצמם מן הגזל, שהם היו בעלי מקנה רב, ולכן ביקשו ממשה רבנו, שלא ננחול נחלתם בארץ ישראל אשר בעבר המערבי של הירדן, אצל כל שבטי ישראל, מקום ששדות המרעה לא יספיקו למקניהם, ואז הם יבואו להיכשל בעוון גזל. הם ירעו בהמות בשדות אחרים, בלית ברירה, מרוב הכמות שיש להם של בקר וצון.
לפיכך נתן להם הקדוש ברוך הוא נחלה במקום שאין בו גזל, בעבר הירדן המזרחי, במקום ששדות המרעה רבים למאוד, ואין המקום יושב אלא בשבטים האלה בלבד, ראובן גד וחצי שבט המנשה. ככתוב, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר, את ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ויאמרו אל משה, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. וכתוב, ויתן להם משה, לבני גד ולבני ראובן, וחצי שבט מנשה בן יוסף, את ממלכת סיחון, מלך האמורי, ואת ממלכת עוג מלך הבשן, הארץ לעריה, בגבולות ערי הארץ סביב. לכן אתה מוצא, שממהיר, זה שם מקום בארץ ישראל, אין ממנו עד למקום של יישוב מטעים שבארץ ישראל, כדי שיעור קרוב שבעלי צאן יקשלו שם בגזל ברעות בהמתם בשדה אחר. ועל כן גם שאסרו חכמים לגדל בהמה דקה בארץ ישראל לפני הגזל, כי בהמה דקה כגון כבשים, עזים וכו', הם רצים ממקום למקום והם לא יודעים גבולות, והם נכנסים לשטחים של אנשים זרים ואוכלים, זה נקרא גזל. לכן חכמים אסרו לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, אבל באותו מקום לא אסרו. בעבר הירדן המזרחי לא אסרו. וגם במקום שנקרא מהיר לא אסרו. למה? שכן הוא מקום מרעה רחב בשיעור של 16 מיל על 16 מיל. שזה 2,000 אמה בקירוב. זאת אומרת, זה קילומטר אחד. שהוא שיעור מרחב מקום מקנה, כמו ששנינו בבחורות נונדלת, שבשיעור זה בהמה הולכת למרחק למצוא מקום מרעה, זאת אומרת היא מתרחקת עד קילומטר בערך. זאת אומרת זה מקום המחיה של הצאן, במקום כזה שיש מרחב כזה, אז לא אסרו. אבל סתם לגדל, בגלל שכל אחד יש לו חצי דונם, דונם, אני יודע, ככה, קטנים ככה, אז זה יותר בעייתי. אין מגדלין, המתניתין אומרת, אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, אבל מגדלין בסוריה או במדברות של ארץ ישראל. גמרא, תנו רבנן, אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, אבל מגדלין בחורשין שבארץ ישראל, ובסוריה אפילו ביישוב, ואין צריך לומר בחוץ על הארץ. תניה אידך, אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, אבל מגדלין במדבר שביהודה, ובמדבר שבספר עכו. ואף על פי שאמרו אין מגדלין בהמה דקה, אבל מגדלין בהמה גסה. לפי שאין גוזרים גזרה על הציבור, אלא אם כן רוב ציבור יכולים לעמוד בה. בהמה דקה אפשר להביא מחוץ על הארץ. בהמה גסה אי אפשר להביא מחוץ על הארץ. פעם היא לא יכול להיות כמו שהיום. אז יש הבחנה בין בהמה דקה אסורה בגידול בארץ ישראל, בין בהמה גסה מותרת. האיסור לגדל בהמה דקה איננו מוחלט, הוא מוגבל למקומות יישוב. מסיבה זו מותר על פי המשנה לגדל בהמה דקה במדבריות. והברייתא אומרת שזה מדבר יהודה ומדבר שבספר עכו. מקום נוסף זה בחורשין שבארץ ישראל. וגם ההיתר הזה אינו מוחלט, והוא תלוי בהרכב מיני העצים. תנו רבנן, 10 תנאים מתנאי יהושע, שיהיו מרעין בחורשין ומלקטין עצים בשדותיהם. שיהיו מרעין בחורשין, אמר הפאפה, לא אמרן אלא דקה בגסה.
אבל דקה בדקה וגסה בגסה לא. בכל שכן גסה בדקה דלא. רש"י מפרש יהיו מרעין בחורשין, שיהיה כל אדם מוליך את בהמותיו לרעות ביער של חברו ולא יקפיד בעל היער. למה? משום דלאו לקצירה כאה. אין פה הפסד לשני. למה? הם לא קוצרים משם כלום, היער הוא כמו הפקר. ההבדל בין בהמה דקה וגסה על פי רש"י, דקה, בהמה דקה ביער, גסה שאינה מכלה את האילנות. בהמה דקה בגסה, כלומר צאן בחורש, בעל עצים מפותחים, שהנזק הוא מועט. גורם נוסף הקובע את ההלכה ביחס לגידול בהמות בארץ ישראל משתמע מתוך דיון בפסול רועים לעדות. אמר רבא רועה שאמרו, אחד רועה בהמה דקה ואחד רועה בהמה גסה. ומי אמר רבא אחי? ואמר רבא רועה בהמה דקה בארץ ישראל פסולין, חוץ לארץ כשרין. רועה בהמה גסה אפילו בארץ ישראל כשרין. ההוא במגדלים יתמר. על פי רש"י, הצאן והבקר שונים בהתנהגות. מכאן נובע ההבדל הלכתי ביניהם. מגדלין יתמר, שמגדלים אותם בבתיהם. ואפילו האחי בארץ ישראל פסולין מגדלי בהמה דקה, אפילו בבית. מה שאמרתי לכם שיש מעשה. דעבידא דמשמתא, ברעתא לתוך השדות, אי אפשר לשמור אותה. היא בורחת, נשמטת ובורחת לשדות. אבל גסה לא משתמתה. זאת אומרת, פרה, שור, הם לא בורחים ומתחילים לרוץ למקומות מזה. ואפשר לשמור אותה. אבל רועה שמרען בחוץ באפר של יישוב, אפילו בהמה גסה פסול שהיא נכנסת בשדה של אחרים. אז רואים שיש הבחנה בין צורות גידול במקומות יישוב בארץ ישראל, גידול בבית, לעומת גידול בשדה. בגידול בבית מותר לגדל בהמה גסה אפילו בארץ ישראל, ואילו בגידול בשדה אסורה גם בהמה גסה. ההיתר המוגבל לגדל בהמה גסה בארץ ישראל אינו נובע אך ורק מתוך כך שקל יותר למנוע את בריחתה לשדות של אחרים, אלא בגלל שהיא נחוצה לאדם. ואף על פי שאמרו אין מגדלין בהמה דקה, אבל מגדלין בהמה גסה, לפי שאין גוזרים גזירה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. בהמה דקה אפשר להביא מחוצה לארץ, ובהמה גסה אי אפשר להביא מחוצה לארץ. רש"י מפרש, בהמה גסה צריכה ביישוב, נוסעים עליה מסעות, חורשים איתה. היתר לגדל בהמה גסה בארץ ישראל נובע אם כן רק כתוצאה משילוב שני השיקולים. אחד, שאין גוזרים גזירה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. ושתיים, הנזק של בהמה גסה הוא לא ודאי, משום שניתן להשגיח עליה. ושילוב הטעמים האלה מובא בתוספות וכו'. בקיצור, מסיכום הסוגיות נוכל ללמוד שאיסור גידול הבהמות תלוי בארבעה משתנים, שלכל אחד מהם יש שני ערכים, שני מצבים. אחד, סוג הבהמה דקה או גסה. שתיים, ארץ הגידול, ארץ ישראל או חוץ לארץ כולל סוריה. שלוש, אזור הגידול, מקום יישוב או מקום הפקר במדבר, או חורשים שנחשבים לגבי בהמה גסה כמקום יישוב, ולגבי בהמה דקה בתנאים מסוימים נחשבים כמקום הפקר. וארבע, מקום הגידול, שדה או בית, זה בבהמה גסה, די בערך קל אחד משלושת המשתנים, מ-2 עד 4, על מנת להתיר את גידולה בבהמה דקה. גידול מותר רק כאשר קיים ערך קל במשתנה 2 או 3. מכלל ההלכות הקשורות לרעיית בהמות בארץ ישראל עשוי להסביר את ההבדל ביחס חכמים זיכרונם לברכה לרועי בהמה דקה בהשוואה לרועי בהמה דקה שזה צאן. מה הכוונה? תנא, כשנכנסו, נכנסו בפתח אחד, כשיצאו, יצאו בשלושה פתחים. פגע בו ברבי עקיבא, אקשלה ואוקמה. אמר לו, אתה הוא עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו? אשריך שזכית לשם. עדיין לא הגעת לרועי בקר. אמר לו רבי עקיבא, ואפילו לרועי צאן.
תוך דברי רבי עקיבא נלמוד שדרגת רועי צאן נמוכה משל רועי בקר. במבט ראשון נראה שההבדל בין שני סוגי הרועים הוא רק בכך שבעוד שרועי בקר הם אנשים כשרים וישרים, אלא שהם עמי הארץ, הרי שרועי צאן הם בחזקת גזלנים הפסולים לעדות. עיון בסוגיות שאותן למדנו מעלה את האפשרות שבניגוד למשתמע ממבט שטחי, הרי שהחיסרון ברועי בקר איננו רק בכך שהם עמי ארצות, ואולי אין בו די כדי להפגין זלזול כלפיהם כמשתמע מדברי רבי יונתן בן הורקינוס, אלא שהם לוקים בחטא דומה לרועי צאן, אם כי בדרכת חומרה פחותה. אלמלא העובדה שמדובר בגזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה, הרי שגם גידול בהמה גסה היה נאסר משום חשש גזל. אמנם הגזל בהמה גסה איננו מצוי כבהמה דקה, אולם הוא קיים באפר של יישוב ובחורשין, כי הם אוכלים אילנות, ולכן הותר גידולה רק משום צורך מיוחד. ויש הרחבה לדברים עוד בלי סוף, בלי עין הרע, אבל מושגים קיבלנו. רבי חנניו בן עגשיו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כוח רבו לעם תורה ומצוות שנה, אמור אדוני אפס למען צבקך דיל תורה וידיך.